דוד לאונברג מתמנה למפקד מחנה הילדים. הוא מגייס מדריכים מקרב הפליטים היהודים בטהרן. הוא קיבל את הקבוצה הראשונה שהגיעה מרוסיה, בית יתומים יהודי, קבוצה של 120 ילד, והם נכנסו הראשונים לאוהל, ואחר כך כבר צריך היה לאסוף אותם מכל מיני מקומות פולניים. ככה התחילו לאסוף ילדים, עד שהגענו למעל 800 ילדים. הוא בנה את המחנה כאילו שמחנה צופים. כל מדריך היה בא עם הקבוצה שלו, היו הולכים יפה, מסודרים, בשלישיות, לבושים בסדר, רחוצים. היה לנו דגל, היינו שרים את ההמנון שלנו. מה היה ההמנון שלכם? אנו עולים ושרים על חרבות וברים. כל מיני ילדים הלכו בכל מיני דרכים. אני עם עוד חבר, איכשהו התגנבנו ונסענו באוטו, מסע שנסע בדרכים כאלה בהרים, עד שהגענו לטהרן.